שלום, וברוכים הבאים לעוד סרטון. היום אני בקרוזה של Norwegian Cruise Line, וקניתי את התזכורת הזה, שזה מטבע. עכשיו נגרד, צריך סימבולס, אותו דבר. בוא נראה. זה הכל קרוב, אבל לא. אז זה לא כרטיס מנצח, בוא נראה מה יכול לנצח. זה הכרטיס המיוחד שלהם. זה מגניב מאוד. אוקיי. להתראות. ביי.